אחיי ואחיותיי, לאחר תקופה ארוכה של מגבלות במדיה החברתית, החלטנו בעצמנו להשקיע ולפתוח מדיה חברתית לזיכוי הרבים. זה נקרא זלז, Z-L-A-Z. שם כל אחד ואחד יוכל לפתוח לעצמו דף לצרכים אישיים, גם להרצאות, בדפים שלנו, של המרצים. שם תהיה גישה מלאה לכל החברים בדף, ללא שום מגבלה וללא שום עלות. כל פרסום שנכניס יגיע לכל אחד ואחד מכם ללא שום מגבלות. וכן יש לנו אפליקציות לכל סוגי הטלפון, גם כן שכל אחד יוכל להוריד לטלפון שלו, להתחבר באופן ישיר. זה דבר שהולך לעשות מהפכה אמיתית ללא שום מאמץ וללא עלויות. לכן אני ממש מתחנן לכל אחד ואחד לא רק להתחבר, אלא לפרסם הלאה ולשתף עם כל אחד ואחד שהוא רק מכיר, כדי שהדפים האלה יתמלאו בחברים, ונוכל להפיץ דברי תורה בערך פי 20 או פי 30 יותר ממה שאפשר להפיץ כיום במדיה החברתית הקיימת. תודה רבה.